ערב טוב חברים, ברוכים הבאים למצגת הראשונה שלנו בתחום הבריאות ווולנס, והיום אני אספר לכם בעצם איך אפשר לשפר את המצב הבריאות שלכם עם מוצר של טבע. מישהו שלא מכיר אותי, לא מכיר אלקובלנוב, אני יותר מ-15 שנה עובד בתחום הבריאות, כושר ותזונה, אני מטפל ברפואה אלטרנטיבית, יש לי קליניקה במרכז הארץ, ואני עוזר לאנשים לשקם את בריאותם ולהחזיר את הבריאות שלהם למצב התקין. ובעצם היום אני אספר לכם ואתן לכם את המידע וניסיון שלי. יחד עם זאת אנחנו נשמע על הבדוק, שתכף גם תכירו אותה, מי שלא מכיר, היא תהיה בחלק השני של המצגת. אז בעצם היום אתם תדעו איך אתם יכולים לשפר את הבריאות שלכם בצורה פשוטה, טובה וטבעית. אז בעצם נולדנו כדי להיות בריאים. אני חושב שאתם כולם מסכימים איתי, בטח שמעתם המשפט הזה, כמו שנגיד יש למישהו יום הולדת ואנחנו מאחלים לו עד 100 כמו 20, או בסופו של דבר עד 120 שיחיה. אגב, מי שלא מכיר, משה רבינו היה חי 120, אז בגדול מאז התחילו את המילים האלה. לפי המדענים שלנו אנחנו באמת יכולים להגיע לגיל 120. שאלה, איך אתם מגיעים לגיל הזה? ואם אנחנו מסתכלים בכלל על המצב הבריאותי ומצב של הבן אדם, הגוף שלנו הוא מצליח לחיות ולעבוד בצורה תקינה ביום יום, והמצב הזה הוא נקרא הומאוסטזיס. זה במילים פשוטות זה סוג של שוויון, כן? בעצם של מערכת נפשית ומערכת פיזיולוגית שלנו, איך בעצם אנחנו מרגישים. אם אנחנו מרגישים טוב ושום דבר לא כואב, אנחנו בהומאוסטזיס תקינה. כדי לשמור על הבריאות שלנו אנחנו צריכים לשתות מים, לעשות פעילות גופנית, לאכול ולחיות בריאים. ובעצם הגוף שלנו הוא צריך ברמה יומיומית לקבל את כל הוויטמינים ומינרלים לתפקוד התקין. זה כמו שאנחנו בונים עכשיו בניין, הבניין הוא חייב להיות עם יסוד חזק, את היסוד אנחנו מקבלים מחלב אם, אנחנו מקבלים מתחילת הדרך שלנו, ומאוד מאוד חשוב איזה חומרים אנחנו אוכלים, ובעצם אותו דבר עם הגוף שלנו. כדי שהגוף שלנו יהיה בריא וחזק, אנחנו צריכים תזונה תקינה, שהיא כוללת חלבונים מן הסתם, שומנים, פחמימות ומינרלים וויטמינים ברמה יומיומית. אז בעצם נשאלת שאלה, למה אנחנו חולים? מאיפה בכלל מגיע את הדבר הזה שאנשים מרגישים לא טוב או בכלל מגיעים למחלות? אז קודם כל מאוד חשוב להבין ואתם יכולים אפילו לשים לב על הסביבה שלכם, על הילדים, על ההורים, גם על עצמכם. בעצם מתי, לדוגמה אם אנחנו ניקח אתכם, מתי הרגשתם אולי פעם הראשונה שאתם חולים? כוונה חולים סוג של כרוני, כן? מתי הרגשתם שפתאום כתף כואבת, פתאום יש כאבי גב? בדרך כלל גיל הבעייתי הוא מתחיל מגיל 30 עד 40. אני רואה את זה הרבה בעבודה שלי, שאנשים מגיעים אליי עם התלונות של כאבי כתפיים, כאבי גב תחתון, עוד כל מיני כאבים, ובעצם הממוצע של אותם גילאים זה בדרך כלל 30-40. אם אנחנו מסתכלים על נגיד ילדים, אתם שמים לב שילדים בדרך כלל הם לא חולים, נכון? מאיפה זה מגיע בכלל? למה זה קורה? כי לגוף של ילד בגוף התקין אין שום דבר שיכול סוג של להתקלקל, כן? הכוונה, אנחנו חיים ביום יום, קמים בבוקר, היום עובר, הולכים לישון, כן? ובעצם המערכת שלנו, ההומאוסטזיס, בעצם משלימה אותנו. זה כמו מחשב מאוד מאוד חכם, שהוא יודע בדיוק מתי לנוח, מתי לעבוד ומתי לשקם את עצמו. המערכת שלנו היא מאוד מאוד חכמה והיא באמת מטורפת. אבל ברגע שאנחנו מתחילים לזלזל במערכת הזאת, אני אגב אוהב לעשות השוואה של רכב, כן, וגוף האדם. אנחנו עושים טיפולים לרכב, אנחנו מחליפים שמנים
לרכב, אנחנו עושים כל מיני בדיקות, מחליפים חלקים, כן? בגוף אדם זה קצת יותר קשה, כן? אבל היחס הוא אותו יחס של רכב יוקרה. אתם, הגוף שלכם, זה רכב יוקרה שאתם צריכים לטפל בו. אבל בעצם מאיפה מגיעים כל המחלות? ברגע שלא שומרים על הגוף, וזה אגב זה מתחיל גם מילדות, כן? וברגע שיש לנו מחסור בחומרים הנדרשים, כמו שדיברנו על החלבונים, השומנים ורעלים כרוניים שיש לנו בסביבה המון, כן? ואלה בעצם הסיבות שאנחנו בעצם חולים. הגוף שלנו הוא כמו ספוג, הוא סופג את הרעלים לאט לאט עם האוכל, עם הסביבה. בגלל זה מאוד מאוד חשוב לדעת מה אתם אוכלים, מתי אתם אוכלים, וכדי שהגוף יעבוד בצורה טובה ואפקטיבית במשך הזמן רב, אנחנו צריכים כמה דברים. אני תמיד, בעצם איך אני יכול לחיות כמה שיותר ארוך, ושאיכות החיים שלי תהיו טובים. אני לדוגמה רוצה להגיע לגיל 80, 90, 100 בעזרת השם, שהגוף שלי עובד כמו שצריך, בלי כאבים, עם התפקוד של כל המערכות. והיום בדיוק אני אספר לכם איך אפשר לעשות את זה בצורה טבעית, אוקיי? אז מה שאמרנו, בעצם איך הגוף יכול לעבוד בצורה אפקטיבית וטובה ביום יום, כן? קודם כל, דבר ראשון, הגוף צריך לקבל את כל הוויטמינים ומינרלים חיוניים יחד עם תזונה. אנחנו הכל מקבלים מהתזונה. ודבר שני, המערכת ניקוי שלנו, ניקוי עצמי של הגוף, שנקרא דטוקס, באנגלית, ניקוי רעלים, היא צריכה לעבוד בצורה תקינה, והיא צריכה להוציא פסולת וחומרי פירוק. זה כמו שאם אנחנו מדברים על סוג של מפעל, רכב, אם אנחנו לקחנו איזשהו משאבים, אנחנו אכלנו, אנחנו לקחנו מהם את כל הטוב והוצאנו. אבל יש בעיה אצל המון אנשים שהמערכת ניקוי שלהם לא עובדת כמו שצריך. ואחד הסימפטומים, סתם שתדעו, זה בדרך כלל אפשר להרגיש אצל גברים בצורה יותר מהירה, אם גבר מזיע, והכוונה, אנחנו כולכם מזיעים, נכון? אבל אם גבר מזיע ויש לו ריח טוקסי כזה, שיש לו ריח לא נעים, סוג של מגעיל, אז זה אחד האינדיקציות שהגוף של אותו בן אדם הוא מלא ברעלים. בעצם הגוף כבר לא יכול להוציא את זה בדרך הפשוטה, הטבעית שלנו, והיא מוציאה את זה דרך האור. ובגלל זה יש את הריח הלא טוב הזה. בעבודה תקינה של הגוף, לדוגמה ספורטאים, באדם שרץ, שותה מספיק מים, החילוף חומרים שלו הוא מאוד מהר, לכן כל הרעלים יוצאים הרבה יותר מהר, ובדרך כלל ספורטאים אין להם ריח של זיעה. ואיך בעצם, אחרי שמה שדיברנו על הניקוי רעלים ומינרלים וויטמינים, איך אנחנו יכולים בעצם לקחת טבע, ואיך היא יכולה לעזור לנו בתחום הבריאות ושיפור המצב הכללי שלנו. קודם כל, מדענים בודקים הרבה דברים, אתם יודעים את זה, והיה מעניין אותם איך יכול להיות שמישהו במקום מסוים יכול לחיות עד גיל 70, כוונה ממוצע, ומישהו באותה יכול באותו לחיות עד 120. איך זה ייתכן? אנחנו חיים באותה פלנטה, כדור הארץ, אנחנו אוכלים פחות או יותר אותו מזון, אנחנו נושמים אותו אוויר, בעצם איך זה קורה? ובמהלך המחקר, המדענים ברחבי העולם בדקו אותם אנשים שחיים מעל 100 ו-110 ו-120, ובעצם התחילו לבדוק איך בעצם הם הגיעו לגיל הזה. ובתוך המחקר יש 3 תוצאות. קודם כל, האנשים האלה היו בפעילות גופנית, הם בעצם עשו פעילות גופנית בכל השנים. דבר שני, הם לא אכלו הרבה אוכל, כמו שנהוג אצלנו בעולם המודרני, לאכול ולצרוך באמת הרבה מזון, אוקיי? ובעצם האנשים האלה אכלו פחות אוכל מהאנשים הרגילים, מהממוצע. ודבר השלישי,
הכי חשוב, תזונה חברים. והתזונה שהיא כוללת פירות ים, מאוד מאוד פשוט. למה בעצם פירות ים? הפירות ים, מה שמיוחד בהם, שהם מכילים יוד והם מכילים הרבה חומרים חיוניים לגוף האדם. אנשים שבעצם היום חיים עד גיל 100, 110, אפילו עד 120, איפה הם נמצאים? הם נמצאים בדרך כלל ביפן, הם נמצאים בתאילנד. מה זה אומר שהאוכל העיקרי של אותן מדינות זה אצות ים מן הסתם, וגם פירות ים, אוקיי? זה בעצם המאכלים שמלאים ביוד אורגני, והוא זה שעוזר לאנשים לחיות בצורה ארוכה מאוד, ותכף אנחנו נדבר על זה יותר במפורט. בעצם אצות ים חומות זה בעצם הצעה שנחשבת להכי טובה מבחינת כל האצות שקיימות היום בעולם, וזה חומר גלם העיקרי של חברה ורטרה שהיא מייצרת הומאופודים. מה זה הומאופודים? אתם זוכרים, אנחנו דיברנו על הומאוסטזיס. מה זה אומר? זה בעצם שתי מילים. הומאוסטזיס זה בעצם מצב התקינות של הגוף, ופוד זה בעצם אוכל. אז בעצם יש לנו תזונה שהיא עוזרת לנו להגיע לשוויון הזה, לשקם ולשמור על אותו רמת חיים הטובים. לדוגמה, שכחתי להגיד לכם איך בעצם הומאוסטזיס, כדי שאתם תבינו את זה בצורה הרבה יותר טובה. הטמפרטורה של הגוף שלנו 36.6, זה בדיוק הרמה הטובה של הומאוסטזיס. בעצם הגוף יודע לשמור על אותה טמפרטורה, והטמפרטורה הזאת נותנת תפקוד הטוב לגוף האדם. למה אצות ים חומות? משהו מיוחד באצות ים, ספציפית באצה חומה, שהחברה מגדלת אותם בשטח גדילה טבעי, ואצות ים חומות האלה הם נמצאים בים הלבן בקרליה, ששם יש כמה דברים מאוד מאוד חשובים שאין את זה בשאר המקומות בעולם. כמו שאמרתי, יש כל מיני סוגים של אצות. אז קודם כל יש שם מים קרים ונקיים מים הלבן, אין שם הרבה אוכלוסייה בגלל שהתנאים אקלים שם הוא מאוד קשים, אז אין שם הרבה אנשים שחיים שם. יש שם אוויר אנטרקטיקה, צלול, הוא קר מאוד, ומספר גדול של ימי אור ארוכים. זה אומר, אם אתם זוכרים ביולוגיה, פוטוסינתז. מה זה אומר? זה בעצם, כמו שאתם רואים בתמונה, ככל שיש לנו אור, הצמחים מייצרים את החומרים הטובים, הפוטוסינתז. בעצם הם מייצרים את הוויטמינים ומינרלים, ואותה עצה, מה שהיא בעצם יכולה, היא עמידה בתנאי קיצון, והיא מסוגלת לצבור את החומרים מהאוקיינוס, ובעצם הם שומרים על אותם הכמויות הכל כך גדולות של ויטמינים ומינרלים באותה עצה. ומישהו שלא מכיר, יש מושג כזה, מזון על. אני מניח שבטח שמעתם על זה. מה זה מזון על? מזון על זה בעצם מזון, זה כמות קטנה, שהיא נותנת לנו כמות גדולה של ויטמינים ומינרלים. אצות ים חומות הם בדיוק נחשבים למזון על, וזה אגב מזון של עתיד. תסתכלו בבקשה על הרשימה של כל הוויטמינים ומינרלים שיש לנו באצות ים חומות. השם שלה זה בעצם המדעי למינריה, וככה אתם יכולים אגב לבדוק את זה בגוגל ולבדוק עוד דברים מעניינים. אז קודם כל מה שחשוב לציין היום יש מלא חברות ומלא מוצרים עם מלא ויטמינים. למה זה בעצם נובע? למה זה קורה? למה יש כל כך הרבה חברות, אם אנחנו הולכים עכשיו לסופר פארם או לאיזשהו חנות טבע, יש מלא תוספים שבעצם מוכרים. מסיבה אחת פשוטה חברים, מזון של היום הוא כבר לא מזון של פעם. אפילו ההורים שלנו שגדלו על מזון אחר הם הרבה יותר בריאים, ויש היום גם מחקרים שמסבירים ומראים לאנשים שבעצם אנשים או ילדים שנולדים היום הם יהיו הרבה יותר חולים מאותם אנשים שחיו נגיד 50-100 שנה, בדיוק באותן סיבות שאז החומרים במזון, החומרים האלה היו יותר טבעיים,
היום תחשבו, נגיד, אם אנחנו ניקח את מדינת ישראל, יש לנו 9 מיליון אנשים. אתם מבינים איזה כמות של אוכל אנחנו צריכים לייצר ולהביא מן הסתם כדי להכיל את הכמות הזאת, הכמות הענקית הזאת של האוכלוסייה. מן הסתם אנחנו צריכים איזשהו חומרים כימיים, אבל הבעיה בחומרים הכימיים האלה שהם לא תמיד הם נספגים. בגלל זה, כמו לדוגמה בשר, חלב, פירות, כל המוצרים היום הם גודלים עם מלא כימיקלים ומלא חומרים כדי לזרז את התהליך ייצור, כדי שאנשים יאכלו את זה כמה שיותר מהר, בעצם מהרגע הגדילה, ככל שזה בעצם מגיע למדף והלקוח קונה, ככה זה הכי טוב. אבל אנחנו מאבדים פה ערך מאוד מאוד חשוב. החומרים האלה, תסתכלו אפילו על העגבנייה, היא כמו פלסטיק. המלפפון, אין לו טעם. אז תחשבו, אם אין לו טעם ואין לו ריח, מה יש בפנים? אין, זה בעצם מוצר ריק. ואנחנו אוכלים את המוצרים הריקים האלה, ובשלב מסוים מרגישים שפה משהו חסר, פה משהו כואב לנו. אז בעצם מה שאני מסביר לכם עכשיו, בעצם מוצר שהוא היחיד שיכול לסגור לכם את כל הרשימה של ויטמינים ומינרלים, ומה שמאוד חשוב, אתם יכולים לחסוך הרבה מאוד כסף וזמן. תסתכלו בבקשה בצד שמאל, איפה שאתם רואים ויטמינים, יש לנו B1, B2, B12, אגב, אנשים שלא אוכלים בשר, יש להם בעיה ב-B12, הם לוקחים תוספים בנוסף. אז יש לנו פה מוצר אורגני, שהוא בעצם מכיל B12, ויטמין C, ויטמינים K, בטא קרניטין, מקרו ומיקרו מינרלים. הרבה שואלים אותי, אני פשוט הרבה שנים מתעסק בתחום תוספי תזונה, ועושה אבחונים לאנשים על ספיגותם. אז פה תסתכלו, יש לנו פה למטה, יש לנו באצות ים חומות בצורה של ג'ל, ברזל, יוד, בור, כמו שאמרתי, סידן, אשלגן וניטרן. כאילו כל מה שאנחנו לוקחים בדרך כלל מבחוץ, או קונים הרבה תוספים, יש לנו במוצר אחד. ובאמת, חברים, המוצר הזה הוא מוצר מהפכני. אגב, מישהו שמתאמן ומכיר חומצות אמינו, במוצר שלנו יש גם כל החומצות אמינו, ארגינין, ליצין. אנשים שמתאמנים יודעים, והם גם, כמוני גם, הייתי קונה את המוצרים האלה בנוסף. עכשיו, פה יש לי במקום אחד, יש לי את כל הוויטמינים ומינרלים, יותר מ-140, שאנחנו צריכים ברמה יומיומית. חברים, זה מאוד חשוב לציין, תצלמו את המסך הזה, כי הוא מאוד מאוד חשוב. אוקיי, ואנחנו בעצם מגיעים למוצר שלנו, שהוא כבר נחת בארץ וקיבל את כל האישורים הנדרשים. אני הכרתי את המוצר הזה בזכות אללה, שתכף תכירו אותה גם. המוצר הזה, שהוא נקרא ורטרה, זה בעצם מוצר הדגל של החברה, אבל יש לנו פה מוצר איכותי, שההיסטוריה, אגב, מאוד חשוב לי לספר לכם כמה מילים על ההיסטוריה. הכל התחיל מצ'רנוביל, האירוע הגדול הזה שקרה באוקראינה, שבעצם כור אטומי התפוצץ וגרם לנזק מטורף, והרבה מאוד אנשים מתו בעקבות הקרינה, ואנשים וכל המדענים בעצם בכל העולם התחילו לחפש בעצם איפה אנחנו יכולים למצוא איזשהו חומר כדי לעזור לאנשים להוציא את הקרינה מגוף האדם, וכמובן גם מאדמות. כי הקרינה הזאת בעצם היא עוברת הרבה מאוד דברים, והיא גם מרעילה גוף האדם וגם אדמה. ומצאו שאצות ים חומות באמת עוזרות, הן בעצם סופגות את הקרינה הזאת, אבל אז לא היו טכנולוגיות כמו שקיימות היום, ולקח הרבה מאוד שנים לפתח מוצר שהוא אומנם השתמשו באצות ים בכל מיני, בטיפולים קוסמטיים, בטיפולים לאנשים חולים, חולים קרינה, אבל ב-2005 חברה ורטרה השיקה מוצר, הגיע בצורה של ג'ל.
בעצם למה בצורה של ג'ל? אתם יכולים לשאול אותי. אם אנחנו לוקחים מוצר, לוקחים אותם מהים, הם מגיעים עם מעטפת. ופה יש לנו פטנט שהחברה בעצם עשתה, שכל המוצרים, כל האצות ים בעולם, כמו שאמרתי, הן מגיעות עם המעטפת, והמעטפת הזאת היא לא נספגת אצל גוף האדם. זה מאוד מאוד חשוב. אנשים שלא מכירים, פשוט לא יודעים את זה. אני מניח שאתם שמעתם על ספירולינה, נכון? אז בעצם ספירולינה, החומר הזה הוא גם, כמו שאמרתי, הוא מועיל ונותן מלא חומרים חיוניים, אבל יש לו בעיה אחת קטנה, הוא לא נספג בגוף האדם, הוא נספג עד מקסימום עד 15%. לא מספרים את זה, כי זה סוג של שיווק, אנשים רוצים להרוויח את זה, אבל מוצר מדהים, אוקיי? אז מה שאנחנו בעצם, החברה ורטרה, מה שהיא בעצם עשתה, היא השיקה בשנת 2005 ג'ל מאצות ים. ומשהו מיוחד בג'ל הזה, שהטכנולוגיה הזאת היא מאושרת במסגרת קבלת פטנט, והיא נותנת לנו שימוש מאוד מאוד יעיל בכמה וכמה דברים. קודם כל זה ניקוי רעלים של הגוף, מניעה במחסור ביוד, זה גם נושא מאוד מאוד חשוב, כי יש לנו מחסור מאוד גדול בכל העולם, לפי המחקרים הוא עומד על 95% במחסור. תדמיינו שבעצם בן אדם לא מקבל, אנשים בעצם לא מקבלים יוד, והיוד, אם לא ידעתם, זה חומר מאוד מאוד חשוב לעבודה של תאים שלנו. זה כמו דלק לתאים, זה כמו דלק לרכב. אם אין לכם מספיק דלק, אם אין לכם מספיק יוד בגוף שלכם, אז הגוף שלכם לא מתפקד כמו שצריך, הוא עובד על חצי קלאץ', בוא נגיד ככה. ובגלל זה זה מאוד חשוב, והחומר שלנו נותן לנו יוד אורגני בצורה תקינה. חומר שלנו מנרמל תהליך חילוף חומרים ומזרז את זה, תכף אנחנו נדבר על זה יותר לעומק, אני אסביר לכם, אתן לכם כמה דוגמאות. וורטרה ג'ל זה תזונה אורגנית ברמה תאית, כמו שאמרתי לכם, זה מגיע, החומרים האלה ממש מגיעים לתאים שלנו, בזכות זה שהחומר שלנו הוא יכול להיספג עד 97%, וזה באמת מטורף, חברים, אוקיי? והחברה בעצם מיד שהיא פיתחה את המוצר, היא התקדמה מאוד, ולפני שנה הם השיקו מוצר יותר מתקדם. המהות שלו שבעצם היתרונות במוצר החדש, שהוא נקרא אותו ורטרה, רק תסתכלו למטה במילה של פלזמה. מה זה בעצם החברה עשתה? היתרונות של המוצר הזה, שהוא יותר זמין בצורה ביולוגית. לקחו את אצות ים, הורידו את המעטפת, ויש כמובן, בתוך ההצעה יש עוד סוג של כאלה מעברים, כמו מולקולות כאלה. אז בעצם הם הצליחו גם להוריד את המעטפת הפנימית, והמוצר נהיה עוד יותר טוב, וכאילו התסיסה של המולקולות האלה, היא הפכה להרבה יותר ידידותית, ועיכול של אותו ג'ל הוא נהיה הרבה יותר טוב, ובעצם הקליטה ויעילות של המוצר גדלו באופן משמעותי, זה מאוד מאוד חשוב. אגב, המוצר הזה הוא מוצר אורגני, ולכן הוא מתקלקל מאוד מאוד מהר. ברגע שאנחנו פותחים את הקופסה, אנחנו צריכים לאכול את זה תוך 3-4 שבועות, כי אם אנחנו לא מספיקים לאכול את זה, המוצר פשוט מתקלקל. אז בגלל זה החברה עשתה מהפך, ובדיוק בגלל זה שהם השיקו את המוצר פלזמה, הם הצליחו לעשות סוג של תהליך ייבוש, ולעשות מאותה עצה, שזה בא בצורה של ג'ל, לעשות ממנו סוג של קפסולות, זה נקרא ליאופיליזט. זה הרבה יותר נוח, זה מתאים למדינות חמות כמו מדינה שלנו, כי אנחנו בעצם, החומר הזה הוא חייב קירור, ואנחנו שומרים את הגלם שלנו במקרר, מאוד מאוד חשוב שהוא לא יתקלקל, וגם הטעם שלו הוא יהיה הרבה יותר טוב שהוא קר. ומשהו מיוחד בקפסולות, זה בעצם מבחינת הלוגיסטיקה זה הרבה יותר נוח, החיי מדף של הקפסולות הרבה יותר
גדלו, ואפשר לקחת את הקפסולות האלה לכל מקום, באמת אותה צורה, אותו מוצר, והוא עובד מדהים. עכשיו, מה לבחור, ג'ל או קפסולות? כל בחירה היא בעצם נכונה, כי אתם באמת תקבלו את התוצאות מאוד מאוד מהר. איך אנחנו לוקחים אותו? מה שאני אהבתי במוצר הזה, שלקיחה שלו היא מאוד מאוד פשוטה. אנחנו לוקחים כף או כמה כפיות בבוקר על בטן ריקה. זה מאוד מאוד חשוב, כי בעצם ברגע שאנחנו לוקחים את הג'ל הזה, הוא צריך להיכנס לעיכול שלנו, והוא צריך לעבוד. אנחנו מוסיפים מים, אני מקווה שאתם שותים גם, לוקחים ג'ל או קפסולות בבוקר ובערב על בטן ריקה, מוסיפים כוס מים, מומלץ לימון, זה גם ייתן טעם יותר טוב, וחצי שעה, 20 דקות, חצי שעה אנחנו לא אוכלים. מה זה בעצם קורה? ברגע שהג'ל נכנס לעיכול, הוא מתפתח, הוא תופס נפח, ובזכות המסה הזאת, החומר הזה, שכל החומר הזה יורד בעצם בעיכול, העיכול מקבל הרבה יותר יתרונות. מה היעילות לבריאות שחומר, בעצם למה אנחנו צריכים את החומר של אצות ים לגוף שלנו? קודם כל, חברים, מאוד מאוד חשוב לציין שהאצות ים חומות בצורה של ג'ל הם מסייעים לעיכול שלנו בצורה באמת פנטסטית. אני יותר מ8 שנים בתחום התוספי תזונה, ואני בעצמי הייתי לוקח הרבה תוספי תזונה ובדקתי באמת הכל, תזונה ספורטאים, תזונה של ויטמינים ומינרלים, ולא הרגשתי ככה כמו שהרגשתי שניסיתי את הג'ל הזה בערך לפני שנה. אתם מרגישים את העבודה של זה מאוד מאוד מהר. למה? בגלל שהספיגות שלו היא מאוד גבוהה, כמו שאמרתי, היא מגיעה ל-97%. וברגע שהג'ל הזה מתחיל לעבוד, הוא משפר קודם כל את התנועת מעי. יש לנו הרבה בעיות בגוף האדם בגלל שמעי שלנו סתום. כל הבעיות של מעי רגיז, כל הבעיות של הפסולת, אותו פסולת שנשאר בתוך העיכול וכל הצנרת של מעי, כל הדברים האלה הם בעצם, זה כמו צנרת למעשה, כן? ותחשבו שאנשים לא שומעים על הבריאות שלהם, אוכלים כל מיני מוצרים לא בריאים בכלל, בשעות הלא נורמטיביות, סוכר, שומן, ג'אנק פוד, אז כל הדברים האלה בעצם נדבקים על המעי, ועם הזמן בעצם זה תופס נפח, ולכן הבטן גדלה, ועוד מכמה סיבות מן הסתם, כן, סוכר, לא ניכנס כרגע לעניין הזה. אז בעצם הג'ל הזה, מה הייחודיות שלו? הוא מסייע ומטפל, כאילו הג'ל הזה הוא בעצם ממש, הוא עושה סוג של מעטפת, ומתחיל בנוסף, קודם כל הוא נותן את כל 140 מינרלים וויטמינים לכל הספיגה, ובעצם זה נספג בצורה יעילה, וגם החומר הזה בעצם הוא עובד כספוג, הוא סופג את כל הרעלים, כל הג'יפה, ובעצם מוציא את זה בצורה טבעית. הג'ל מחדש את התפקוד וסינון של הכבד, זה גם מאוד מאוד חשוב, כי הכבד שלנו זה הפילטר של הגוף שלנו, כמו פילטר ברכב. ואם יש לאנשים נגיד בעיות של כבד שומני, אז החומר הזה, הג'ל הזה, יכול לעזור לאנשים לטפל בזה בצורה מאוד מאוד יעילה וטבעית. עכשיו, מה שאני רואה גם עם הלקוחות שפונים אליי, הרבה אנשים מתלוננים על בעיה של עצירות, וזה קודם כל מגיע מהאוכל לא נכון ותזונה לא נכונה, ופה הג'ל שלנו הוא נותן לנו יתרון ואפקט משלשל מניעת עצירות, הוא באמת עוזר לפעמים יותר מאוד מהר, אז להיות זהירים, אבל תשתו כמה שיותר מים והכל יהיה בסדר. ובעצם, כמו שאמרתי לכם, החומר הזה עובד כסרבנט, ובעצם, וגם פרביוטיקה, כן? ובעצם מטפל בכל הבעיות של עיכול, קנדידה, הליקובקטר, בדיוק עכשיו דיברתי לפני זה, לפני הרצאה,
עם הלקוח שיש לו בעיה בהליקובקטר, ובארץ שלנו יש המון אנשים עם אותה בעיה, אז בעצם אתם יכולים לעזור להם, או אפילו יכול להיות שיש לכם את הבעיה הזאת, ויחד עם זאת, עם החומר שלנו, אתם יכולים לטפל בזה בצורה מאוד מאוד יעילה. אגב, החומר הזה הוא גם פרוביוטיקה, כמו שאנשים לוקחים את האנטיביוטיקה לטיפול במעי, וחייבים לקחת את הפרוביוטיקה כדי לא להרוס את הבקטריות הטובות החיוניות. אז חומר שלנו, הג'ל מאצות ים חומות, זה פרוביוטיקה טבעית, ופשוט זה עובד. אפקט ניקוי רעלים. אני אגיד לכם באמת, זה בדיוק למה לקחתי את המוצר הזה, בגלל האפקט הניקוי רעלים, שקודם כל האפקט הזה הוא בא ממקום של אלגינטים. אלגינטים זה חומרים שיש באצות ים שלנו, שהאלגינטים האלה הם, זה כמו ספוג, כמו שאמרתי. האלגינטים האלה ברגע שהם נכנסים לגוף האדם, הם מושכים את הרעלים על עצמם, הם ממש עושים ניקוי במצב של בקטריות, במצב של פטריות, כל הטפילים, הם ממש עובדים על ניקוי רעלים ופסולת ורדיקלים. ובעצם מה זה רדיקלים? כל המתכות כבדות, קרינה. אתם יכולים אפילו לבדוק באינטרנט איזה חומרים עוזרים נגד הקרינה. וברגע ששמעתי שיש חומר טבעי שמטפל בקרינה, אמרתי, אני חייב לנסות את זה. יש לי 4 חברים שחלו בסרטן, הלוואי ידעתי על החומר הזה עוד לפני. החומר הזה הוא חומר מניעתי, הוא יכול לעזור לאנשים לפתור את הבעיות האלה, ובשלב מסוים אחרי בעצם הטיפולים הכימיותרפיים שאנשים עוברים, יש בחברה סט מיוחד שהוא בנוי מצמחים, שהוא עוזר לאנשים להוציא את כל הרעלים מהגוף שלנו. ומישהו שמכיר יודע שהקרנות שבן אדם שעובר בעצם טיפול בסרטן, זה הקרנות מאוד מאוד חזקות, והגוף מקבל הרעלה מטורפת, לא תמיד אנשים חוזרים למצב התקין, ויש לי תוצאות מאוד מאוד טובות. יש לי חבר טוב מהצבא שאשתו חלה בסרטן, והוא פנה אליי, הוא ידע שאני בעצם מטפל ברפואה ומטפל בתוספי תזונה, הוא פשוט ביקש ממני לתת לו משהו כדי לעזור לאשתו, כי המצב שם היה מאוד מאוד קשה, הגוף שלה היה פשוט קורס, היא לא הצליחה להשתקם, ולאט לאט תוך חצי שנה הורדנו לה את כל הכדורים, והיא מרגישה היום בן אדם אחר לגמרי, ממש, כאילו, אם אני יכול לעזור לחברים, לעצמי, ללקוחות שלי, עם מוצר הטבעי שעוזר ויכול לתת באמת עזרה רצינית, אז אני עם המוצר הזה, ואני באמת ממליץ לכם להסתכל, לחקור ולקחת את המוצר הזה. הגנה על לב וכלי דם. כמו שהתחלתי להסביר לכם על החומר שהוא בעצם עובד בצורה של ספוג, אז ברגע שהג'ל מגיע לחלקיקים, הוא נהיה ממש ממש קטן בגוף שלנו, והדם בעצם מעביר את החומר הזה לכל הגוף, הוא יכול דרך כלי דם ממש למשוך, כאילו לקחת את הכולסטרול ופלק על העורקים וממש לנקות לאט לאט. בעצם זה לא קורה מיד, אבל עם הזמן הוא בעצם מתחיל ממש כאילו לאכול ולהוציא את כל החלקים האלה ולהוציא אותם מהמערכת. אחת התוצאות שיש לי אצל אמא שלי, שהיא בת 77, ואפילו שהיא לוקחת כדורים, היה לה לחץ דם קבוע 170 על 90, וברגע שהתחילה לקחת את הקפסולות, אחרי חודש וחצי עשינו בדיקות מקיפות כלליות ללב שלה, לכל המערכות, והרופא היה מאוד מופתע, כי הלחץ דם שלה ירד ל-140 חברים. תחשבו שעם החומר הזה אתם יכולים לעזור קודם כל להורים שלכם, ואם יש לכם בעיות של כולסטרול או לחץ דם גבוה, אז פה אתם יכולים לשמור על הטונוס
השריר ולחזק אותו ולשמור על העבודה, כי הלב הוא כמו מנוע, בלי עבודה תקינה של הלב, כל המערכות משתבשות, וזה משפיע אגב אצל גברים, זה בעצם הסיבה הראשונה לתמותה. הצהרה וחיטוב, מאוד מאוד חשוב בנוסף, שאני מדבר על הבריאות, לדבר על האור שלנו, בגלל זה אני מסביר לכולם שהמוצר הזה הוא באמת מהפכני, הוא מכיל שלושת הדברים בבת אחד, הוא נותן את כל הוויטמינים ומינרלים, הוא עובד כספוג ומוציא את כל הרעלים מהגוף, והוא גם עובד על האור שלנו, גם מבפנים וגם מבחוץ. החומר הזה אתם יכולים לשים ממש על האור, בגלל שהחומר הזה הוא טבעי, הג'ל הזה הוא בא בוצעת כמו ג'לי כזה, אתם יכולים לעשות מסכות, טיפולי פנים, טיפולי גוף, ותוצאות, בנות, זה בשבילכם, תוך חצי שעה אתן יכולות להוריד עד 3-4 סנטים בטיפול אחד, עם עטיפה של אצות ים עם החומר שלנו. ובגלל שהחומר הזה עובד בעצם ומזרז את החילוף חומרים, קורה הרבה שנשים מרזות. זה קורה בגלל שאנחנו קודם כל מטפלים בעיכול ומסייעים לו, כן? ולכן כל הפסולת ובעצם, והכל יוצא. מה שמאוד חשוב שגם אהבתי עם החומר של אצות ג'ל, זה ירידה בתיאבון הלא בריא, הכוונה סוכרים. יש הרבה אנשים, וזה אגב גם מגיע מהעולם הבקטריות ופטריות בעיכול שלנו, החומר הזה הוא באמת מרדים ומטפל בקנדידה והליקובקטר, בכל הבעיות של עיכול. ובעצם אנשים שמתחילים לאכול ג'ל הזה, הם שמים לב שהם אוכלים הרבה יותר פחות סוכרים. יש לי מלא תוצאות של אנשים שהיום אוכלים ממש גלידה בצורה מאוד גדולה, של כלי כזה, היו אומרים פשוט אני לא יכול לסיים גלידה קטנה אחת, כמה קביות של גלידה וזהו, זה פשוט סותם לי את התיאבון. החומר הזה הוא באמת יכול למנוע אכילת יתר, וזה עובד מעולה. וכמובן, בגלל שאנחנו מדברים על חילוף חומרים, על העבודה על כל הגוף, בעצם הגוף מתחיל להתנקות מבפנים, ואתם זוכרים, דיברתי איתכם בהתחלה על היציאה, זה בדיוק הדרך, אנחנו בעצם מתחילים לטפל בגוף ובעור שלנו מבפנים. אם אתם מגיעים אגב לקוסמטיקאית טובה ומקצועית, היא יכולה לראות על העור שלכם בעצם איזה בעיות יש בתוך הגוף. לדוגמה פסוריאזיס, זה בעיה שהיא בעצם מגיעה מבפנים, והחומר שלנו בנוסף שאפשר לאכול אותו ולקבל תוצאות על פסוריאזיס, אפשר גם לשקם את העור יחד עם חומר הזה, אוקיי? אז שתדעו. חידוש תפקוד המערכת אנדוקרינית, כמובן, איך אפשר לא לדבר על המערכת האנדוקרינית שהיא בעצם נותנת לנו עבודה של בלוטת התריס, ויוד שיש בתוך האצות ים שלנו הוא מאוד חשוב והוא בא בצורה אורגנית, לכן הצורה הזאת של היוד היא מאוד בטוחה. על רקע יש נרמול של רקע הורמונלי של כל הגוף, ואגב זה מאוד מאוד חשוב לנשים, כי אצל נשים המערכת האנדוקרינית עובדת הרבה יותר חזק אצל גברים, ומה שזה עוזר, בעצם זה עוזר להורדת סוכר בדם ומניעת סכרת. אם לאנשים יש סכרת 2, יחד עם הג'ל הזה, בן אדם יכול לקבל תוצאות, ואם הוא לוקח נגיד כדורים, אז קודם כל עם הזמן על ידי רופא להפחית בכמות הכדורים, ואפילו לרדת בכלל מהסימפטום הזה של סכרת 2 חברים. אנשים שיש להם סכרת 1 אפשר גם לקבל תוצאות טובות ויותר מאוזנות. כך חברים, אז בעצם בנושא הזה אני סיימתי, אני תכף מעביר את המילה לאלה בלוק, חברה טובה שלי, שהיא 30 שנה בתחום הבריאות ורפואה קלאסית ואלטרנטיבית, והיא זאת בעצם שנתנה לי את המידע על האצות ים, ואני מאוד מאוד מעריך אותה, ואישה מדהימה.
יש לה ידע שבאמת אני מכיר הרבה אנשים, אבל בן אדם הזה יודע כל כך הרבה והוא כל כך אכפתי, ותחשבו כמה דברים היא יודעת. היא גם ביולוגית רפואית, היא גם תזונאית, היא גם מומחית לאורח חיים בריא, ואני באמת לומד ממנה המון. היא גם מומחית רפואית של החברת ורטרה, והיא גם מרצה מרתוני הרזייה. ולסיום אני רוצה להגיד לכם שברגע שאני הכרתי את המוצר הזה של ג'ל ורטרה והתחלתי לאכול אותו בצורה יומיומית, אני בתור ספורטאי הגעתי לתוצאות שאני אגב בן 38, שכחתי להגיד לכם, הגעתי לתוצאות בספורט שלא הכרתי עד עכשיו. אז אני באמת ממליץ לכם לנסות את המוצר הזה, במיוחד שהוא נמצא אצלנו בארץ. אז תהיו בריאים, ושמחתי לתת לכם את הניסיון וידע שלי. הלאה. שלום, ערב טוב לכולם. אני חושבת קודם כל כפיים למרצה שלנו המדהים. אני כל הזמן שמעתי וחבל הזמן, העברית שלי לא כל כך טובה כמו אצל קיריל, אבל אני אנסה להוסיף כמה דברים. סיפרת הכל ואני חושבת שבאמת אין על המוצר, כל פעם אני מקשיבה ושומעת, ובכל זאת רוצה להגיד שזה באמת התוצאות ממה שאנחנו כבר שנתיים, אני שנתיים משתמשת אישית ושנתיים מספרת ונותנת לאנשים את המוצר ותוצאות ממש. אז בעצם אני רוצה לקצר ככה, אתם כבר עייפים אולי, שלהוסיף ידע כזה. האם שמעתם, השאלה שלי, האם שמעתם על המוצרים תוספי תזונה ותזונה שעשו עליהם מחקרים? אז במוצר שלנו יש 7 מחקרים קליניים, תחשבו, והכל הוכח, ויש לנו, זה גם עוד מעט זה יהיה בעברית, יש לנו באנגלית, אפשר לקרוא, מי שרוצה, וזה פשוט אומר שאנחנו יכולים לסמוך, דבר ראשון, ודבר שני שאנחנו 1.5 שנה חיכינו תשובה, נלחמנו דווקא כולנו עם המשרד בריאות שלנו, כי המוצר כזה למינריה בצורת ג'ל לא היו מכירים, עשו תיק חדש וכל האנליזה וכל הבדיקות הכל מחדש, מה לא עברנו, אבל קיבלנו, יש לנו הכל, כשרות, חלל ומשרד הבריאות כמובן, ואתם מוזמנים, מי שלא מכיר, באופן מיידי לקבל את המוצר, כי זה אצלנו בראשון, ומי שרוצה להזמין את זה לכל העיר אחרת בבקשה, יש לנו שליח עד הבית, אז אין שום בעיה. חוץ מזה, מה שעוד חשוב להגיד, שאצות זה דבר מאוד עתיק, כן? כל הצמחים שיש לנו פה על האדמה זה כאילו, איך אומרים, נכדים של האצות, והאצות הזה שומרים ב-DNA שלהם את כל הידע איך להילחם עם האווירה שהיא רוצה להרוג רק, כי סיפרנו שזה מים קרים, זה רוחות, כל מיני דברים שצריכים לתת את הכוח לאצה כדי לחיות. אז בעצם אנחנו גם מקבלים את זה, וחוץ ממינרלים וויטמינים, עוד פעם אני חוזרת, יש פה גם את כל הדברים ממה שגוף בונה את עצמו, זה חלבון, זה פחמימות וזה שומנים, כל הסוגי של אומגה, שמעתם שיש עוד אומגה 5, אומגה 11, יש פה ויטמין B12, שזה יש נגיד רק אצל חיות, גם יש פה בלמינריה, ויטמין D שהוא מאוד חשוב, גם יוד, יוד אתם יודעים כנראה, עם בלוטת התריס יש לנו סיפורים פה בארץ במיוחד, כל הבעיות מתחילים עם בלוטת התריס בגלל שחסר לנו. למה בלוטת התריס גודלת, כן, מקבלים את כל מיני מחלות, ויש נגיד מחפשים כל הזמן כל מיני קשרי לימפה, והיא גודלת וגודלת ולא נותנת לנשום, וצוואר שלנו מתנפח וקשה לדבר ויש שאול והכל,
בגלל שבלוטת התריס שלנו, אם יש לה חוסר ביות, היא כל הזמן רוצה לתפוס מדם כמה שיותר, כי היא מקבלת מאדם, כאילו לוקחת מכל היות שנכנס לגוף משהו כמו 20%, ובלי יות היא לא עובדת. ההורמונים T4 ו-T3 בעצם הם תלויים ביות. אם חסר לנו יות, אז בלוטת התריס לא עובדת, וגם הבלוטת התריס זה כמו מפקד שנותנת הוראות לכל האיברים האחרים בגוף, כעיקרון זה איברים אנדוקריניים שגם מייצרים הורמונים. אז מה יהיה לנו? יהיה לנו בלגן. הגוף הולך להתקלקל ונותן לנו המון בעיות, כאילו מצב פתולוגי ומחלות קשות. נגיד אולי לא ידעתם אנמיה ובלוטת התריס, בעיות זה הכל ביחד. בעיות עם המרה, כיס מרה וכבד זה גם הכל ביחד. אנחנו לא מחפשים סימפטום כדי לקחת כדור ולא מרגישים את הכאב או את הבעיה, אנחנו צריכים לדעת מה המקור של הבעיה, מאיפה זה התחיל. אז בעצם כמו שקיריל כבר אמר, דבר ראשון כל התא בגוף זקוקה ביות, כי זה כמו בטריה לטלפון שמים, כן? אנחנו צריכים כל הזמן להיות עם אנרגיה, ואנרגיה לכל הגוף, לכל התא, נותנת לנו את החיים בריאים, את האנרגיה טובה, והגוף שלנו זוהר, והאור שלנו זוהר, והעיניים שלנו זוהרות. אז ככה גם מבדילים את הבן אדם חולה ובן אדם בריא. כי יש אנשים שהם כבר בגיל 30 זקנים, גם בגלל הבעיות האלו, בדיוק. בלוטת התריס היום מספר של הילדים שהם חולים עם בעיות הבלוטת התריס פשוט כמויות מטורפות, כי אימהות הם בחוסר של היות, וגם הילדים נולדים, זה גם ילדים היפראקטיביים, עם תיאבון נמוך, עם הפרעות שינה, גם נגיד ריכוז וזיכרון, זה גם קשור להיות, זה גם קשור לעבודה של בלוטת התריס, וכל מיני בעיות אחרות, אני כבר לא רוצה לספר את זה עוד לשעתיים. אז בעצם זה מוצר שמתאים, גם צריכים, זקוקים בו, נשים בהיריון, נשים מניקות, ילדים, מבוגרים, אנשים שעובדים הרבה פיזית, ספורטאים, סטודנטים, גם מבוגרים, הכל קשור לדברים שיש באצות האלו. ויוד שאנחנו צריכים לקבל, פעם היום כאילו מקבלים בצורה סינתטית, קליום, יוד וכל הדברים, הוסיפו תוספות למלח וכל המוצרים שיש נגיד בבית מרקחת טבעים שאפשר לקחת, אבל זה סינתטי. פה זה יוד בצורה טבעית, והוא בא כל הזמן עם חלבון נגיד או פחמימה, ומה שגוף צריך הוא לוקח, וכל היתר יוצא דרך הכליות, דרך שתן. אי אפשר לעשות פר דוס, כאילו זה לא יעשה איזשהו נזק כמו המוצרים שהם סינתטיים, שהם עשויים, ואף אחד לא יודע כמה בדיוק הגוף שלנו צריך. פה אתם מקבלים את המוצר, הגוף יודע לבד להפריד את היוד מהנוסע שהגיע איתו, ובעצם אנחנו מקבלים מה שאנחנו צריכים אינדיבידואלי. זה פשוט מדהים איזה עובד. וגם כמו שקיריל אמר, זה גם אפשר לעשות כל הטיפולים חיצוניים, כי זה גם מוציא דרך האור את כל הדרקים. אלגינטים זה המלחים שיש רק באצות חומות האלו, שהם סופגים את כל הדרקים. חוץ מזה, גם אותם האלגינטים הם, נגיד אם יש חומר פעיל כמו יוד, כמו מינרל איכשהו, כמו ויטמין, אז זה נכנס עוד לצורה יותר טובה. כי אלגינטים הם חומר שמעביר את המולקולות לתא בצורה מטורפת. אין יותר משהו יותר טוב מאלגינטים. בגלל זה באצות גם משתמשים שמייצרים את התרופות נגיד,
דווקא בגלל זה שהאלגינטים יכולים להעביר את החומר לתא ממש בול כמו שצריך, אי אפשר להשוות עם שום דבר. וכמו שאומרים, האצות האלו זה כמו דם מלאכותי לבן אדם. למה? כי בערך 27 אלמנטים בפלזמה של אצות זה אותו דבר כמו של פלזמה בדם אצל בן אדם. מתארים לעצמכם איך זה עובד ומה זה המוצר הזה? אז המחקרים הוכיחו שהשימוש באצות מוריד לנו דלקות כרוניות בגוף, סופג את הרדיקלים חופשיים, לא נותן לעשות נזק לתאים שלנו, גם נותן לגוף שלנו את המינרלים וויטמינים וכל כמו שאומרים זה חומר פלסטי ממה שגוף בונה את עצמו לכל התאים שלנו, ואתם מקבלים פשוט משהו אחד במקום בית מרקחת שאתם קונים, ולאט לאט שגוף מקבל ויש איסוף של החומרים פעילים האלו, אתם כבר לא זקוקים גם בתרופות ושוכחים מאיפה נמצא הרופא שלנו. זה ככה עובד, פשוט תנסו ותראו איזה עבודה מדהימה המוצר הזה עושה בגוף. בעצם אני סיימתי גם, לא רוצה להעמיס כי אמרנו היום הרבה, אקירב סיפר את הכל כמעט. אם יש שאלות בבקשה. תפתחו את המיקרופונים חברים, ואם יש לכם שאלות תשאלו אחד אחד בבקשה. ערב טוב. יש לנו 20 דקות, אז נעשה את זה קצר ולעניין. ערב טוב. היי. אהלן. אני חדש, אני אוהד, אני גם כן מטפל... אין, אוהד גם בקבוצה. אני מטפל ברפואה טבעית. השאלה שלי, אם המוצר יכול גם להחליף אומגה 3 בצורה מלאה. זה תלוי מה החוסר, כי המוצר שלנו הוא מוצר פרופילקטי, דיאטטי וגם מין תרופתי, אבל זה תלוי בחוסר כאילו של אומגה 3. בעצם יש שם את הכמות פרופילקטי, אוקיי, שאנחנו צריכים לקבל ביוממה, אבל אם יש חוסר חריף נגיד, אז אולי זמני אפשר עוד להוסיף אומגה 3, אבל מה שאנחנו רואים גם עם המצב כולסטרול, כן, דלקת בכלי דם, כל האנדותליום שבכלי דם וטיפול וריקוזיס וגם כל מיני דלקות כרוניות, גם מחלות האוטואימוניות, זה פשוט עובד מדהים ותוצאות מדהימות, אז צריך לנסות פשוט כדי לדעת. בעצם יש פה את הדוזה, את הכמות של יוממה, מה שבן אדם צריך. הבנתי. ומה לגבי הפרעות קשב וריכוז? אצל ילדים אתה מתכוון? גם וגם. גם, זה תלוי בדרגה, אוקיי? זה יש שיפור אפילו לילדים האוטיסטים, גם יש שיפור, גם במצב רוח, גם בשינה, גם בתיאבון וגם בבדיקות של הדם. יש השפעה ורואים שהילד גם יותר מרוכז ויותר רגוע, גם השינה, גם מבוגרים, זה אותו דבר. פשוט צריך להתאים אולי את המנה ולראות גם מה בן אדם מקבל. באיזה תרופות הוא משתמש. אוקיי, בסדר גמור. תודה רבה. בבקשה. אוקיי, תמיד עדיף ג'ל מקפסולות, זה ידוע. השאלה, מה שאת אמרת, זה נחשב כמו קפסולה אחת? משהו כזה, פלוס מינוס. אוקיי. למי אסור להשתמש במוצר למעשה? למעשה, אם יש חשימוטו, המחלה... יש מה? חשימוטו. שיש אנטיבדי לבלוטת התריס ובעיה עם האדרנלין. אבל אם זה קשה, בצורה קשה, אבל כל היתר זה אפשר פשוט, אולי תלוי גם במנה.
אבל ככה אפשר... אבל מה הסיבה שאם מאשימו אותו זה לא טוב? איזה סיבות זה יכול לתת להאשים אותו מבחינת? אנטיבאדי נגד בלוטת התריס, ויש בעיה עם עיכול של היוד. אוקיי. אז רק להאשים אותו, אין עוד סיבות שכאילו מחלות קשות, או מה, לכל המחלות זה מותר, עם כל התרופות זה מותר? מותר, אבל בצורה שבן אדם אולי נגיד חולה אונקולוגי או בדיאליזה, צריך לשאול את הרופא אם הוא מקבל תרופות איזשהו, כן, בצורה, למה? כי זה יכול להוציא את זה מהגוף, את מבינה? אבל בתרופות רגילות כמו אנשים שלוקחים לחץ דם, סכרת, כולסטרול, הכל בסדר. בלי שום בעיה, חוץ מזה את לוקחת את זה חצי שעה לפני האוכל, ותרופות כן, זה לא נורא. את לוקחת אחרי. ואנשים שלוקחים, מצוין. אנשים שלוקחים כימו, הקרנות? מותר בין הטיפולים, אבל אני מכירה גם רופאים, דיברתי כבר נגיד באיכילוב, במחלקת אונקולוגיה, אז אונקולוג אחד שמטפל בסרטן דם, כל מיני, כן, כל הדברים, הוא אמר שמבחינתו אין שום בעיה, אני הבאתי לו באנגלית, הוא קרא, אמר שאין בעיה, אני חושב שמותר ואפשר. אז פשוט צריך לדבר עם רופא, כדי להתאים, כי לפעמים יש תרופות אולי שלא צריך, אני לא יודעת איזושהי פעילות וזה, פשוט צריך להראות לרופא שהוא יראה מה זה המוצר. ככה זה מומלץ תמיד, בכל התוספי תזונה, זה לא משנה, אפילו עם תזונה. נגיד, יש למישהו שעובר טיפולים גם עם מיאלומה, אז אמרו לו שאסור ויטמין C, נגיד, לקחת. אפילו עם האוכל. אז אין מה לעשות, זה צריך להיזהר. אז צריך לשאול רופא במקרים כאלה. וזה משהו קשה ומיוחד, את יודעת, זה כאילו משהו נקודתי כזה. אבל כל היתר אנשים שום בעיה. זה נגיד אמבטיות עם הג'ל הזה, מאוד מרגיע, כי יש פה הרבה גם מגנזיום, שאתם יודעים, מגנזיום זה טוב גם למערכת עצבים, גם לכל מיני דברים אחרים, כי מגנזיום תמיד יש חוסר בגוף, אפילו סטרס קטן ומגנזיום נגמר. הסוכר, יתר הסוכר בדם, מגנזיום נגמר, כי חיישנים למגנזיום ולגלוקוז, אז תופס גלוקוז ומגנזיום בחוץ. פשוט צריך לדעת את זה ולהבין, וכנסו אמבטיה, למי שיש בבית אמבטיה, אפשר להוסיף כמה כפות למים 38-37, לעשות את האמבטיה ותראו אחרי 20 דקות אתם מרגישים כמו חדשים. תנסו גם. אוקיי, תודה רבה חברים. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשלח דבר ראשון את ההקלטה של המצגת, וגם אני אשלח את התמונות של המצגת שלכם, שתוכלו להשתמש ולעבור על זה בזמנכם החופשי. דברו עם האנשים שהזמינו אתכם, שהצטרפו אתכם לקבוצה שלנו בעברית, ותהיו בריאים חברים. נמשיך הלאה. בדיוק. כן, תודה רבה. מצגת נחמדה, תודה. ביי ביי.